תודה רבה, דוקטור נוגה. אני רוצה להזמין את שוקי בלס, שהוא גם ראש מחלקת המדיה בפורום קהלת, ובצד זה כותב דוקטורט במחלקה להיסטוריה באוניברסיטה העברית על יחסי ישראל-בריטניה, או על יחסה של בריטניה לישראל אחרי מלחמת ששת הימים. נושא ההרצאה, האם יש למסבירים של היום הלגמות מההיסטוריה, עוד פעם מבית ומחוץ, בעיסוק יומיומי ועיסוק מתקדם. תודה, צהריים טובים. בעצם השאלה שאני עוסק בה היא מתחלקת לשני חלקים, שהחלק הראשון הוא כללי שאני אעסוק בו מאוד בקצרה, ואני אעסוק בחלק השני שהוא יותר קשור לדוקטורט שלי, למה שאני עסקתי בו, אני אעסוק בזה קצת יותר בעריכות. הנושא הוא, נושא המושב, הוא הפער שבין מחקר בעניין אישי. אצלי הפער הוא לא בצד הדתי, ולא בצד המגדרי, ולא בצד כזה, אלא בצד המקצועי. כשעוז הציג אותי, אני עוסק בדוברות, וגם הייתי בעבר מעורב בפרויקטים של הסברה. והנושא, האמת, אמא שלי פה, אז אני צריך להגיד שגם גדלתי בבית של הסברה, היו אצלנו, כשהייתי ילד, אז אמא שלי עסקה בהסברה של מועצת ישע, אגב, גם יחיאל לייטר שהיה פה מקודם, גם קשור לנושא הזה. והסתובבו אצלנו אנשים כמו תומאס פרידמן ובוב סיימון ואנשים אחרים שאתם מכירים, ככה שהנושא לא זר לי, בלשון המעטה. והשאלה היא איך כשאתה עוסק בנושא שאתה די מכיר אותו בהווה, איך אתה עוסק בזה כשאתה חוקר את העבר, וגם להפך, איך אתה משליך מהעבר אל ההווה. זאת השאלה, האם כדאי ללמוד מההיסטוריה. אז בפועל, זה ברור שאנשים לומדים מההיסטוריה כל הזמן. אנחנו לומדים גם בתחומים מדעיים, תיאורים, מדעי החיים, וגם ברפואה, גם ביחסים בינלאומיים, אנחנו מסיקים כל הזמן מהעבר, זאת הדרך היחידה שיש לנו, וככה אנחנו פועלים באופן אינטואיטיבי. בכל זאת יש סיבות למה לא ללמוד מההיסטוריה, יש עיסוק שלם בשאלה הזאת מה הבעיה בללמוד מההיסטוריה, ואני אגיד רק בקצרה שתי סיבות. סיבה אחת, שהיא בממד הזמן, זאת הסכנה של הכנה למלחמה הקודמת. זאת אומרת, אם אנחנו מכירים את הפער בין מלחמת ששת הימים למלחמת יום הכיפורים, אנחנו חושבים, רואים מה היה, מנסים להסיק, הרבה פעמים זו טעות, דברים השתנו בינתיים. וגם בממד המקום, הרבה פעמים אנחנו מנסים להשוות בין שתי מקומות, בין שתי תופעות היסטוריות, לפעמים אפילו בעבר הקרוב. אנחנו משווים בין הפלישה הסובייטית לאפגניסטן לבין הפלישה האמריקאית לגרנדה, או בין התפרקות ברית המועצות לבין התפרקות יוגוסלביה, יש בזה סכנה. כלומר, כי יש הבדל לנסיבות, ואנחנו עלולים להגיע למסקנות מוטעות, במיוחד אם אנחנו מנסים ליישם אותן, יכול להיגמר רע. בכל זאת, למה כדאי ללמוד מההיסטוריה? בנוסף להרצאת... לומדים מההיסטוריה שאי אפשר ללמוד מההיסטוריה. נכון, אוקיי. אז הסייגים, אני אעסוק הרבה בסייגים, וגם בכל זאת למה כן כדאי. ובמיוחד דרך הדוגמה שלי. אז הסיבה העיקרית למה כן כדאי ללמוד מההיסטוריה היא פשוט בגלל שאין לנו דרך אחרת. כלומר, את ההווה אנחנו עדיין לא מבינים, לקח לנו הרבה זמן ללמוד מההווה. יש כאלה, כן, אני מדבר על 67 עד 82, יש כאלה שכופרים בזה שזה היסטוריה, הם אומרים שמה שב-500 שנה האחרונות זה עדיין ההווה, אנחנו עדיין לא מבינים את זה, אבל חולק על זה. וניגע בנושא עצמו. מה ניתן ללמוד מהמקרה של בריטניה, או מהמעמד של ישראל בבריטניה בתקופה הזאת? עכשיו, עוד שבועיים אנחנו נציין, מי שיציין, את השנה, 100 שנה להצהרת בלפור, שני בנובמבר. וזה דבר שאפשר ללמוד ממנו הרבה. ההצהרה גם היום, 100 שנה אחרי, אם תבדקו בבריטניה, אם תסתכלו על דיונים שונים שמתרחשים בבריטניה, תגלו שזה נושא מאוד מאוד אקטואלי. ועדיין דנים בו, האם ההצהרה הזאת היא טובה או רעה? האם זה יצר לבריטניה נזקים עד היום? גם בתוך המאה השנה האלה, אם
תבחנו אירועים היסטוריים שונים שבהם בריטניה איכשהו מתקשרת למזרח התיכון. דוגמה אחת מאוד בולטת זה בתקופת מבצע קדש, כשישראל שיתפה פעולה עם בריטניה וצרפת נגד נאצר. אז אנשים פתאום חזרו אחורה ואמרו, למה עשינו את השטות הזאת, כן, מי שביקר, למה עשינו את השטות הזאת של הצהרת בלפור? לעומתם, מי ששמע לפני מספר חודשים את תרזה מיי, מדברת שוב על הצהרת בלפור, הצהרת בלפור לא השתנתה והיה צריך לעשות את זה. זה, דבר, אם רוצים לדעת מה עמדתו של בריטי שמעורה בעניינים, מה עמדתו כלפי ישראל, עמדתו הבסיסית, שואלים אותו מה אתה חושב על הצהרת בלפור. הנקודה השנייה שאפשר לקחת מזה, הצהרת בלפור כידוע לא עוסקת בעניין של יהודה ושומרון, לא עוסקת באופן מפתיע, לא עוסקת במה שקרה 50 שנה אחר כך. ואחד הדברים, אנחנו מדברים על מה המסבירים יכולים ללמוד מההיסטוריה, אחד מהדברים שהם יכולים ללמוד גם מההיסטוריה וגם מההווה, זה שהרבה מהסוגיות שהם עוסקים בהם לא עוסקות ב-67, הן הולכות אחורה. מלכות אל הבסיס, יש כאלה שגידו אל 1917, יש כאלה שהולכים ל-1881, ובחלק מהמקומות אגב זה משתנה. כלומר, יש מקומות שפעם דיברו על 67 כהבעיה הגדולה, חטא הגדול, והלכו אחורה, הלכו ל-48, אחרי זה ל-1917, אחרי זה ל-1881, ויש כאלה שהולכים גם אחורה לבעיות שכביכול טבועות אולי ביהדות או ביהודים עצמם. עכשיו, דבר, כשבאדם רוצה, אם אני מדבר על המסבירים, ויש פה עוד כמה שגם עוסקים בנושא בהווה, צריך להכיר את המטריה של מול מי אנחנו פועלים ומה המצב במדינה. כלומר, אם אני מדבר על בריטניה, וזה נכון, כמובן, אפשר לקחת את זה לארצות הברית, לצרפת, למדינות אחרות, במערב אגב, מדינות, מה שלא במערב לא כל כך מעניין, וגם יש לו בעיות אחרות. אז דבר אחד זה המבנה הפוליטי. צריך לדעת, אנחנו מכירים את זה, בארץ יש ימין ושמאל די ברורים, גם בארצות הברית אנחנו יודעים רפובליקאים מול דמוקרטים, באנגליה יש שמרנים מול הלייבור, מול מפלגת העבודה של בריטניה, ואנחנו נוטים לראות את זה כאיזשהו שיקוף של מה שקורה כאן, כלומר, או בצורה כזאת שהימין, השמרנים שם הם תומכי ישראל, השמאל הוא אנטי-ישראלי וכו', וזה לא ככה. זאת אומרת, צריך לדעת לנתח את זה ולראות, וגם לראות מתי הדברים האלה השתנו, והם השתנו. כלומר, עד סוף שנות ה-60, הלייבור דווקא היה מוכר בתור היותר פרו-ישראלי, השמרנים היו אלה שמעניין אותם נגד הנפט, והאינטרס הבריטי שהיה מקושר אל הערבים, זה השתנה. למה זה השתנה? יש כל מיני סיבות, אבל עובדתית זה השתנה. וגם פה, אם אנחנו מנתחים איזושהי מפלגה או איזשהו צד שלם במפה הפוליטית עם כל ההשפעה שלו, צריך להבין איך הוא פועל. כלומר, אם אני מדבר על הלייבור, אז חלק מהשינויים הם בכלל לא שינויים תפיסתיים, אלה שינויים מוסדיים. אוקיי? זה הכוח של האיגודים המקצועיים שעולה בשלב מסוים, עד כדי כך שהאיגודים המקצועיים, ראש האיגודים המקצועיים, ג'ק ג'ונס, נבחר בסקרי דעת הקהל בשנות ה-70 לאיש המשפיע ביותר בבריטניה. האיש המשפיע ביותר בבריטניה, לפי הקהל, דעת הקהל, הוא אותו בן אדם שהתגלה כמה עשרות שנים אחר כך שהוא היה סוכן סובייטי. אוקיי? והוא לא היחיד. עכשיו, דרך אגב, גם זה לא תמיד משפיע בהכרח על היחס לישראל. כלומר, הוא יכול להיות פרו-סובייטי, להיות אפילו איש-שמאל קיצוני בכל המובנים, ולאו דווקא... ולאו דווקא קשור לישראל, והרבה מהמקרים כן. אותו דבר, השפעות אחרות, אם אנחנו מדברים על השפעות מוסדיות, אז זה הכוח במועצות העירוניות. זאת אומרת שפתאום המוניציפלי נהיה יותר חזק, במיוחד בתוך המפלגה. דוגמה למשהו שהוא גם עכשווי, מי שמכיר את ג'ורג' גלווי, אחד מהשונאי ישראל באמת הגרועים בבריטניה ובסקוטים, ואולי במערב, דמות מאוד מאוד מוכרת. ג'ורג' גלווי התחיל באמת בסוף שנות ה-70, בעזרת הכוח שלו כחבר מועצה פשוט בדנדי, התחיל את ההכרה באש"ף. איך זה מתחיל? מזמינים, עושים ערים תאומות עם ערים בשומרון, ערים ערביות בשומרון, ולאט לאט פותחים את הפתח הזה.
דבר נוסף שנראה לנו שהתחיל אתמול, זה המאבק בקמפוסים. כאן מדברים על מאבק בקמפוסים, כמה קשה להיות פרו-ישראלים. מאבק לא התחיל היום. אני לא רוצה להגיד, אני מפחד להגיד שהוא התחיל בשנות ה-70, כי יכול להיות שיש דוגמאות גם, מן הסתם יש גם דוגמאות קודמות, אבל בשנות ה-70 היה מאבק מאוד מאוד גדול בקמפוסים. ההחלטה באום של 1975, שציונות שווה גזענות, נתנה את הכוח להכריז על כל התאגדות ציונית כפסולה. אם אתה ציוני, אתה גזען. גם היהודים בתמימותם או בלית ברירה, נאלצו להסכים להחלטה שקדמה להחלטת האום, שאין פלטפורמה לגזענים. בגלל שהייתה איזושהי התחזקות של הימין הקיצוני בבריטניה, כולם הסכימו שאסור לתת במה לגזענים. אבל פתאום החליטו שהגזענים זה כל מי שתומך בישראל, ולפעמים, מה זה תמיכה בישראל? זה יכול להיות עצם זה זאת אגודה יהודית ומזמינים מישהו מישראל, או מדברים על משהו שיכול להיות קשור לישראל, וזה כבר פוסל. אז צריך לדעת, גם עכשיו כשמדברים על חרם אקדמי או על המאבקים בקמפוסים, זה משהו שכבר היה. עכשיו, העניין הזה שהזכרתי ככה בהבלעה, העניין של האנטישמיות והאנטי-ישראליות והאנטי-ציונות, זה כמובן דבר שנמצא הרבה פעמים בשטח האפור. גם אני, בדוקטורט שאני כותב, צריך לחשוב כל פעם איך לסווג את הדברים. יכולה להיות אנטי-ישראליות שהיא באמת רק נגד ישראל, שהיא לא אנטישמיות. יכולה להיות אנטישמיות אפילו שהיא לא אנטי-ישראלית. כלומר, במיוחד אם נלך אחורה, עוד לפני התקופה שאני מדבר עליה, אני נלך ל-1917, שנה מדהימה ומרתקת מבחינה היסטורית, קוראים שני דברים. באותו זמן ממש של הצהרת בלפור, יש את המהפכה בברית המועצות, המהפכה שנעשית בין השאר על ידי יהודים, והבריטי שחושב, שמסתכל על זה, חושב כי הוא רואה בעצם תופעות כמעט הפוכות, תופעה אחת של היהודים, של איזושהי לאומיות יהודית במקום מסוים, ולצד זה, כן, שחלקם מרגישים שהיא יכולה להגיע לבריטניה בלי שום בעיה. המהפכה היא משהו שצריך להתגלגל. ולצד זה יש איזושהי תביעה מבריטניה לעשות משהו, להתחייב למשהו שיהיה עבור היהודים במקום מסוים. ככה שהיו אנטישמים, זאת אומרת, או אנשים שאמרו דברים נוראיים על המהפכנים היהודים בברית המועצות, אבל הם מאוד תמכו בהצהרת בלפור. והיו אנשים שתמכו היו אנשים שהתנגדו להצהרת בלפור, אבל כיוון שהם היו בשמאל למשל, אז הם אמרו יופי, כל הכבוד למהפכנים היהודים בברית המועצות. עכשיו, נקודה שצריכה גם להישקל, זה השאלה של הקשר בין הסברה למדיניות. תמיד יש שאלה, ותמיד יש שאלה בסיסית של בשביל מה? בשביל מה הסברה? למה היא נועדה? כמה שהיא לא תהיה מוצלחת? האם זה בשביל התחושה הנפשית שלנו, שבמיוחד בתור עם שסבל משנאה, אז שנרגיש טוב עם עצמנו, בשביל שכשנטוס לחול אז יחייכו אלינו, או האם זה בשביל בסופו של דבר להשפיע על המצביעים? זאת אומרת, דעת הקהל, האנשים שאנחנו פוגשים ברחוב, בסוף זה אנשים שמצביעים לממשלה שתנהג בצורה מסוימת כלפי ישראל. והשאלה היא גם אם יש, עד כמה זה קשור אחד לשני. זאת אומרת, עד כמה באמת יש קשר בין דעת הקהל לבין המדיניות שמתרחשת בסוף, שבסוף מאומצת על ידי הממשלה. ודבר ששמתי לב אליו, אני חושב שבריטניה היא מקרה בוחן מדהים, אבל אני חושב שיהיה מעניין לעשות את זה גם במדינות אחרות וגם אפילו בישראל, ולבדוק את הפער הזה. אני רק אתן... אני אתן שתי דוגמאות, אחת זה מלחמת ששת הימים. במלחמת ששת הימים דעת הקהל, כאילו מערב מלחמת ששת הימים ובמהלכה, דעת הקהל הבריטית הייתה פרו-ישראלית בצורה גורפת. אנחנו מדברים על שאלה פשוטה שנשאלת בעיתונים או בסקרי דעת הקהל, בעד מי אתה? בדרך כלל זה סביבות 56 בעד ישראל, 4% בעד הערבים, זה סדר הגודל. אז זה חייב את הממשלה הבריטית לעשות משהו? לא. אבל אמרו, גם כשהמחשבה הייתה שישראל עלולה להאבד, גם אז אמרו, בסדר, אז יש את זה ויש אינטרסים. במבצע אנטבי, אחרי מבצע אנטבי, הכותרות בעיתונים,
בעד ישראל, דעת הקהל בעד ישראל, הממשלה אומרת לא, זה מסובך, אנחנו לא מתעסקים עם ה... אנחנו לא נגנה את החטיפה, לא נשבח את המבצע הישראלי, שוברים על איזושהי עמימות. האם ישראל בכלל מעניינת את האזרח הבריטי? זה דבר שצריך גם להישאל, גם היום, האם אנחנו מעניינים את האזרח הבריטי, הצרפתי, האמריקאי, הגרמני? ובמקרה הזה, שאותו כן בדקתי, אז התשובה היא כן ולא. היא לא מעניינת אותו רוב הזמן, היא בטח לא מעניינת אותו כמו נושא הפנים, מעניין, במיוחד אם אנחנו מדברים על שנות ה-60, ה-70, מעניינים האיגודים המקצועיים, מעניינת הכלכלה, הפשיעה, אפילו הטלוויזיה יותר מעניינת. ועדיין, אם אנחנו בודקים בעיתונות, אנחנו בודקים כמה ישראל מוזכרת בעיתונות הבריטית, הוא נראה שהיא יותר מעניינת מבלגיה, יותר מעניינת מפולין, יותר מעניינת מארגנטינה, מדינות שלכאורה היו צריכות להיות מוזכרות הרבה יותר. ככה שהטענה הזאת של למה שלאזרח הבריטי יהיה אכפת מה שקורה בישראל היא גם לא נכונה. צריך לזכור, אם אנחנו מדברים נגיד על ששת הימים, ששת הימים קורה במהלך, במקביל יש מלחמה בווייטנאם למשל. אין מה להשוות, בישראל המלחמה, חלק מזה בגלל שהייתה כל כך קצרה, זה כותרות כל יום. כותרת ראשית בכל העיתונים המרכזיים, זה נראה לנו אולי מובן מאליו, אבל זה בכלל לא מובן מאליו. עכשיו יש איזה, אני אביא כאנקדוטה, יש גם איזושהי דואליות ביחס כלפי ישראל. אחרי חומת מגן, טוב, אז בכל זאת נביא את זה. אחרי חומת מגן הייתי בדרום אפריקה, כשהגיע אליי מישהו, אדם לבן במקרה, מאותה מדי, ובהתחלה הוא התחיל, אתה מישראל, התחיל לבקר את צה"ל, ולמה אתם עושים ככה לפלסטין, ולמה אתם מתנהגים ככה, ועניתי לו מה שעניתי, ואז בלי למצמץ, הוא אמר לי, שירתת בצבא? אמרתי לו, כן. איזה צבא מעולה, התחיל לשבח את הצבא ואת צה"ל, והוא כל כך טוב, וכל כך, לא כל כך מוסרי, הוא כל כך טוב, הוא כל כך מוצלח. כלומר, יש איזה עניין של, לפעמים אותו בן אדם יכול להיות, ביקורתי, כי טוב, צריך להגיד את זה, זה הדברים האלה שאומרים, למה אתם מתנהגים ככה לפלסטינים, ואחרי זה, אבל בסדר, עדיין יש התלהבות, ישראל היא עדיין משהו שהוא גם יש, מה להתלהב. המוטיף הזה, כאילו בסוף יש פה גם הרבה סיפור. זאת אומרת, איך הדברים האלה מוסגרים? ששת הימים, כמו שאמרתי, היה מאוד פשוט, זה סיפור של דוד נגד גוליית. ישראל הייתה דוד 20 שנה אחרי השואה, שעוד פעם בסכנת הכחדת, והיא מנצחת את צבאות ערב, הכה אותם שוק על ירך, אפשר לראות את זה בכל הקריקטורות, מימין ומשמאל. באמת, עיתונאים שאחרי זה היו בשמאל, רואים, ישראל הוצגה בתור הטוב, בתור החם, האחרים מוצגים בתור רעים, טיפשים, מכוערים וכו'. כמובן שבדבר הזה גם יש סכנה. כשהציור הוא כל כך פשטני, הוא יכול להתהפך, והוא אכן התהפך. ובשנות ה-70 אנחנו רואים סיפור אחר, סיפור שהרבה יותר קשה לנו, או למי שמתעסק בהסברה, קשה לו יותר להתמודד עם זה. פתאום יש לנו, יש הצלחות של ישראל, או... סליחה, יש, ישראל היא פתאום פועלת בתור החזק, בשלום הגליל זה בא לידי ביטוי בצורה מאוד ברורה עד כדי כך שישראל כבר מוצגת בחלק מהקריקטורות כאיזשהו שיקוף של הנאצים, אז גם בבריטניה, זה גם בעיתונים בארצות הברית, ישראל כבר מוצגת בתור הרע, בתור הגוליית, בתור המגושם, ולעומתו הדוד. באינתיפאדה הראשונה, גם כן, אנחנו מכירים את התמונה של הילד עם האבן מול הטנק, זה הופך להיות הסיפור, וזה הופך להיות סיפור מאוד קשה. אוקיי, אני אסכם. חשוב לבדוק עד כמה קהל היעד מחובר לכלי התקשורת. כן? והאזרח הבריטי, למשל, מאוד מחובר לכלי התקשורת. אגב, כלי התקשורת, בניגוד למה שאנחנו אוהבים לחשוב, הם לא תמיד מוחזקים בידי השמאל. כלומר, הם מוחזקים הרבה פעמים בידי, חלקם מוחזקים בידי השמאל, לפעמים דווקא הצהובונים, למשל באנגליה הצהובונים הם ימניים. האם זה אומר, האם זה עוזר לנו? לא תמיד. בגלל שלפעמים מי שקובע זה לא העיתונים הגדולים, זה דווקא העיתונים הקטנים הנחשבים. ולפעמים גם הימין, גם מי שמחזיק בדעות ימניות ביחס לאנגליה, לא מחזיק בדעות ימניות ביחס לישראל. הוא אומר, כאילו, מבחינתנו, יכול להיות שהדעה הימנית שלו זה, בוא לא נתעסק בזה, או בוא אל תערבו אותנו עם הערבים, אל תסבכו אותנו.
כיוון שאנחנו בפורום קהלת, וגם חלקנו קראת המגילה לא מזמן, אז אני אזכיר את הפסוק, אל תאמר מה היה שהימים הראשונים היו טובים מאלה, כי לא מחוכמה שאלת על זה. בתחומים שונים וגם בנושא ההסברתי, אנחנו נוטים לחשוב שפעם עשו את הדברים כמו שצריך, פעם אהבו אותם, פעם ידענו להשיב מלחמה שער על הגויים, פעם הכל היה פשוט יותר. אבל אם אנחנו מסתכלים בעיתונות הישראלית, למשל, ככלי לבדיקה, מה חשבו על הסברה? תמיד התלוננו על הסברה. אותם דברים שתשמעו היום על למה לא עושים את זה ככה. אם רק היינו משקיעים יותר כסף בהסברה, או אם רק היינו מעבירים את זה מהמשרד הממשלתי הזה למשרד הזה, אז הדברים היו נפתרים. אפשר לשכוח מזה, זה לא מה שישנה. כמובן, אפשר להשתפר. יש דברים, בכל נקודה יש מה להשתפר. יש גם דברים שהשתנו באופן אובייקטיבי. דברים, כלים מסוימים, כלומר היום, אם אני רק אגע בנקודה אחת, היום יש רשתות חברתיות, אפשר לעקוף את התקשורת המרכזית למשל, אפשר להגיע כביכול מלמטה מאנשים בשטח שמספרים, נגיד מה יש בישראל. אז אלה דברים שאפשר ללמוד. ואכן חשוב ללמוד מההיסטוריה בצורה חכמה, לא להילחם את המלחמה הקודמת. לבדוק, כשאנחנו מנסים ללמוד ממה שהיה, להשוות בין חיטים לחיטים, ולראות דברים בפרופורציה הנכונה, וכמובן גם ליהנות מהלימוד של העבר פשוט לשם הלימוד עצמו. תודה רבה.